בום, מה קורה? פרק חדש בפודקאסט, נראה לי זה פרק 61, היום אנחנו מדברים על מה מתאמן קרוספיט מתחרה או לא מתחרה יכול לעשות בשביל לראות התקדמות שהוא לא רואה, כן? אם אתם נתקעתם ואתם מתאמנים ולא רואים שיפור, מה הדבר אחד שהוא לא מסובך שאתם יכולים לעשות אה, כדי כן לראות שוב פעם את השיפור ולמה רובכם לא, לא יעשו את זה. אז זה אחד, זה ככה נושא כללי, ושהתחבר לתוך עולם של פרוגרמים ובניית תוכניות אימון, אנחנו נדבר על איזה אסימון שנפל לי, למה אנחנו נראה יותר ויותר תוכניות אמון חוזרות לתוכניות אמון של קרוספיט של פעם לא לגמרי, אבל לאיזשהו מבנה שדומה לקרוספיט של פעם ולמה לפי דעתי גרג גלסמן צדק כשהוא דיבר על המבנה הזה של, של תוכניות אמון בקרוספיט ובכללי, באימונים פונקציונליים, בג'נרל פיזיקל פיפרדנס למה אנחנו נראה ככה, לפי דעתי, כן? למה אנחנו נראה יותר ויותר... דברים משותפים בין קרוסיט של פעם לבין איזשהו בוא נגיד ככה כל הקרוסיט היותר מדעי שישנו היום, כן, כל התוכניות אימון המסובכות עם מחקרים ומדענים ושיושבים ואה זה משתפר ככה, אם עושים אינטרוול וחצי של דקה ושת... אז אנחנו נראה יותר ויותר חזרה לאיזשהו מבנה סטוטר קלאסי של הדברים ומה אני חושב על זה ואיך אפשר באמת לנצל את המבנה הזה וכו וכו. קיצר, טוב בואו נתחיל דבר ראשון, מאיפה הרעיון לפודקאסט הגיע? השבוע פנו אליי, פנו אליי. דיברתי עם המתאמנים שלי בליווי, ו... בהודעות וגם בשיחה. משלושה מתאמנים בליווי עלה הנושא של בוא תוסיף לי עוד אימון. זאת אומרת, אני מרגיש טוב, אני משתפר, פגז, אני כאילו להוט, מוטיבציה, יש לי זמן, בוא נוסיף עוד אימון. ולשניים מהם אני אמרתי, לא, אנחנו לא מוסיפים עוד אימון. בעוד שניים אנחנו נדבר על זה, כן? לאחד, זה לא נכון, אחת, אני שקלתי את זה ועדיין שוקל אבל שנייה אמרתי בוודאות כאילו לא אתה לא מוסיף שום אימון אתה לא נכנס לאקסטרה איזה אימון קבוצה אתה לא עושה את זה אני, אני רק אעשה משהו אירובי שיקומי אנחנו נדבר על למה לא ולמה זה דווקא הדבר הקטן הזה שהרבה מתאמנים יכולים לעשות ולראות קפיצת מדרגה לראות פתאום שיפור לראות פתאום מספרים קופצים במיוחד בעבודת כוח כן, לראות פתאום סקילים משתפרים כי המוח יצא יותר זמן אז בואו ככה נחזור לעיקר למה זה נושא קצת בעייתי ולמה לקורא, לכולם זה קורה? כי כשאנחנו מתחילים להתאמן ואנחנו מקבלים תוכנית אימונים או, מתחילים, או פשוט מתאמנים באיזושהי תוכנית אימונים ולפעמים זה קורה כי הייתה לנו איזושהי תקופה לחוצה ואז המאמן שלנו בליווי או, כל, או שאתם על דעת עצמכם עברתם תוכנית שהיא קצת יותר קלה אולי לא קלה מבחינת ביצוע עצמו של האימונים אלא אולי קלה מבחינת כמה זמן זה לוקח לכם או כמה ימים בשבוע אתם מתאמנים ואז אנחנו מורידים, נגיד מישהו שמתאמן, רגיל להתאמן, שש פעמים בשבוע, אנחנו מורידים אותו לארבע, כן? ופתאום, במהלך החודש הזה, הוא מתחיל להשתפר, אנחנו רואים עלייה במספרים, אנחנו רואים, רואים שהסקוואט שלו עולה, ושהמשקלים פתאום, פתאום נותן איזה פי ארבע סנייץ', ואתה אומר, רגע, רגע, רגע. אתה, אנחנו העברנו אותך לתוכנית שהיא כביכול אמורה להיות, בוא נגיד ככה, פחות לקדם אותך, כי אתה עושה פחות דברים, אתה מתאמן פחות, ואיכשהו אתה מתחיל להתק אפשר להגיד, יש פה שתי דברים שיכולים לקרות, אחד זה שאנחנו רעדנו ממנו את קצת נפח, ועכשיו הוא השתקם ואז הוא רואה את התוצאות של כל העבודה הקשה שהוא עושה לפני זה, ללא ספק, אבל יש פה את הדבר הנוסף, אנחנו צריכים שיקום וזמן לנוח בשביל לראות שיפור, במיוחד, במיוחד בכל הדברים שקשורים למערכת עצבית שלנו, כן, למערכת עצבית, מערכת עצבים, היא צריכה להשתקם, צריכה את הזמן שלה היא צריכה את הזמן שלה וכשאנחנו עוברים לפחות אמונים אז מה שקורה אנחנו משתקמים טוב יותר והמספרים מתחילים לעלות ואנחנו מתחילים לראות את השיפור שכל כך הרבה זמן אה, כביכול חיכינו לו ואז זה vicious cycle כזה שלא נגמר אנחנו מתחילים לראות שיפור אנחנו רואים שהכל עובד אנחנו רואים שאנחנו מרגישים טוב יש לנו יותר מוטיבציה כי כן, המוטיבציה שלנו עולה בגלל הצלחות קטנות מה קורה אז? אז אני אומר טוב יש לי יותר מוטיבציה ואני עכשיו אני מצליח אני, אתח... אני אתחיל לפנות יותר זמן בשביל אימונים ואז אני אגיד למאמן שלי היי hey, תקשיב כאילו הכל פגע בוא נוסיף עוד אימון ויכול להיות גם אני יכול להיות שאני אגיד וואלה כן תשמע אתה מתאמן אתה לא מפספס אימונים הכל עולה הכל עובד ויש לך את הזמן אקסטרה יש לך מוטיבציה מדהים בוא נוסיף עוד אימון אנחנו נוכל לעבוד על עוד דברים או נוכל לדחוף עוד סקוויטים או נוכל להכניס עוד משהו אולי לא היה לנו זמן ל... כאילו לשים אותו ב... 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 בתוכנית הרגילה אנחנו מוסיפים את זה בהתחלה זה נחמד, שבוע שבועיים ואז אנחנו מתחילים לראות בשבוע שלישי רביעי אחרי חודש מתחילים לראות איזושהי ירידה לא חייב במוטיבציה אנחנו מתחילים לראות ירידה בקצב התקדמות של אותו המתאמן אחד, פתאום הוא לא מסיים את האימונים פתאום הוא לא מצליח לדחוף את המשקלים פתאום משהו לא הולך לו והסיבה לזה לרוב היא כי אנחנו הרסנו משהו שעובד כן? זה כמו בתכנות אם זה עובד לא צריך לשנות את זה זה שיש לנו עכשיו יותר מוטיבציה וזה שאנחנו חושבים שלעשות עוד אימון זה טוב זה לא אומר ש... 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 שזה הדבר הנכון, כן? אם זה עובד לא צריך להרוס לא ל... את זה, כן? לא צריך לתקן את זה. אם ארבעה אימונים בשבוע עבדו לכם כנראה שאתם פגעתם בול באיזון הזה של אני קיבלתי סטימולוס, אני ערערתי קצת את המערכת הזאת שהיא ש... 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 הגוף שלי, כן? אני מערער אותה מספיק ואז יש לי מספיק זמן להשתקם שאגב זה יכול להיות גם מנטלית כן יכול להיות שזה לא רק פיזית אני באמת נח או ישן יותר זמן ובגלל שאני לא מתאמן אז יש לי יותר זמן יכול להיות שפשוט מנטלית יש לי פחות סטרס בחיים כי עכשיו אני מתאמן קצת פחות ויש לי קצת יותר זמן לעצמי וזה מוריד את הסטרס ומה שמוריד סטרס מוריד קורטיזול ופתאום השיקום הוא טוב יותר ולאימון הבא שאנחנו מגיעים מערכת דיסבישנה יכולה לדחוף קצת יותר אז אנחנו עובדים קצת יותר קשה ואז הארבעה אימונים האלה זה מה שעובד לנו, כן? זה סתם דוגמה, זה לא חייב להיות ארבעה, זה יכול להיות גם שלושה. מניסיון אישי, אני ראיתי על עצמי את הקפיצות, במיוחד במשקלי עבודה, בסקילים אפשר להגיד גם, אבל בעיקר במשקלי עבודה, בכוח, כשהתאמנתי הכי פחות, כשהעברתי הכי פחות זמן במועדון. זאת אומרת, זה, זה ממש, כשהייתי הכי חזק הייתי מתאמן הכי פחות מבחינת הדנסיטי של האימון כמה זמן הייתי מעביר במועדון כן הייתי ממוקד אז נכון שזה גם זה מה שאנחנו נדבר עוד שנייה הייתי מאוד ממוקד לתוכנית כוח מסוימת ופשוט בואו נעשה את זה בואו נעשה את העבודת כוח הזו אבל גם הכל היה מאוד מאוד רזה הייתי כאילו מאוד לין מבחינת האימונים אני לא הייתי מבזבז זמן סתם הייתי בא הייתי עושה את הדברים העיקריים שאני צריך לעשות והייתי הולך ולא הייתי מתעניין יותר מארבעה אימונים בשבוע הייתי משתקם ופשוט זה היה, פשוט היה עובד שתים שבוע שפשוט הכל אולי לא 12, מתוך 12 היו כמה שבועות שהיה קשוח, אבל הכל פשוט עבד. וזה לא פעם אחת שזה קרה לי. אגב גם עכשיו, עכשיו אני מתאמן קצת יחסית, יכול גם לספר לכם מה אני עושה, כן, אבל בגדול אני עושה סוג של גרסה שלי כזה למי שמכיר היפרטרפיק קלאסטרס. אני עושה בגדול, אני מתח... התחלתי משמונה פסטים של חמש כל דקה וחצי בערך נכנס לסטים זה נגיד בקסקוואט, חמש חזרות של בקסקוואט נחת סוף הדקה וחצי, חמש חזרות של בקסקוואט וככה רצת עשרה סטים uh, לבנץ' בקסקוואט, deadlift לא deadlift אני עשיתי קצת פחות כדי שאתה uh, משבית אותי, סטריק פרס, בנץ' בקסקוואט וזהו נראה לי, אלה התנועות העיקריות כל השאר הכנסתי כזה קצת פולאס וכו' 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 ושם ובגדול האימונים שלי הם in the gym 20 דקות, 30 דקות, כאילו גם החימום יחסית קצר, אני לוקח מאוד את הסקווטים שלי ונכנס והמספרים פשוט עולים, כאילו הבן שלי היום נראה לי הכי כבד אי פעם, כן, אמ� מ-8 כפול 5 עברתי ל-10 כפול 4, עדיין, זאת אומרת, האימונים, כן, האימונים הם קשים, כי אני עושה כזה משהו ממוקד ועושה יחסית הרבה ממנו, אבל, אבל <laughs> זה לוקח לי רבע שעה, כאילו, קודקה וחצי כפול כן, עשרה סייטים זה 15 דקות, נסיים את זה, עוד 12 דקות של איזושהי עבודת אקססורי כזו או אחרת של עבודת כוח, או ג'ימנסטיקס, או לפעמים איזשהו קודישנינג, וכן, המטרה שלי עכשיו זה כזה לא לבנס יותר מדי זמן במועדון, להחזיר מספרים, ובנש שחזר חד משמעית, דדלי בדרך, סקווטים, ייקח להם עוד קצת זמן, כאילו סקווטים אני יוצא קצת יותר, אבל ייקח להם קצת זמן, אבל, אבל כן, זה פשוט משתפר, כאילו, שלושה פעמים בשבוע. 20 או שלושים דקות בערך אגב גם לאבא שלי נתתי לעשות את זה כן הוא כזה שאלתי טוב אין זמן מה, מה אני עושה אמרתי ככה תעשה את מה שאני עושה מתחיל לרוץ על זה גם רואה את אותו, אותו, אותו היגיון כן הוא רואה את השיפור כי לא מבזבזת לנו לזמן בחדר כושר עושה דברים שממוקדים משתקם טוב מגיע לאימון הבא מוסיף עוד קצת וזה נבנה ככה עכשיו בואו נדבר על כל נושא להתמקד במשהו לשרווקוב אה, יש איזה ריל על זה כן על אם אני צריך להתחזק אולי אני צריך להתמקד במשהו ואני חושב שזה כן, ללא ספק כשאנחנו מתמקדים במשהו ספציפי, במשהו אחד אז אנחנו משתפרים בו אבל אה, אנחנו נראה היום משהו שקפץ לי ואלה דברים שכאילו חזרו על עצמם כזה ואז אמרתי טוב אני צריך לדבר על זה, כאילו זה הפיל להסימון כזה ווד סיינס מי שמכיר את העמוד הם עשו, אגב נרשמתי לזה אני פשוט לא הולך לעשות את זה כי רס על התוכנית שלי אבל הם עשו, עושים עכשיו תוכנית שהם מחלקים שתי קבוצות קבוצה אחת הולכת לעשות כאילו את הדברים הקלאסיים כאלה של אה אני מתחיל אולי קצת מווייטליפטינג עושה איזה עבודות כוח מסיים באיזה קונדישנינג, כמו שאנחנו רגילים כן כבר כמה חלקים שונים בתוך אותו האימון עושה גם וגם רץ על ו ו וסוג של רץ על זה ואו יום אחד ככה יום אחד ככה תוכנית שאנחנו רגילים אליה, שאנחנו רגילים לראות ב, בעולמות של קרוספיט ופרוגרמינג תחרותי כזה או כזה ואחר והתוכנית השנייה זו אותה תוכנית רק ששבוע אחד אתה עושה אך ורק את העבודת כוח של, הש, של, של כל השבוע בשבוע שני אתה עושה אך ורק את העבודת מנוע, קונדישינינג, מתקונים, קפיצות, ריצות וכו' של השבוע ואז אתה כאילו מה שהקבוצת, קבוצת ביקורת, קבוצת uh, זה הרגילה עושה הם עושים כאילו שבועיים שהכל משולב מאימון לאימון והקבוצה השנייה עושה שבוע אחד רק כוח שבוע שני רק קונדישנינג עכשיו במובן שזה קונדישנינג של קרוסוויט אז כן אז אנחנו נפגוש דליפטים וזה אבל זה אות... אלה אותם האימונים פשוט אמרו אתם השבוע עושים את כל הכוח אתם השבוע עושים את כל ואז שבוע אחרי זה את כל הקונדישנינג ואתם משלבים ואחד הדברים שהם רוצים לבדוק באמת כאילו בניסוי כזה כן עומס מחקר יותר לכיוון הניסוי זה... האם יש שיפור במספרים או בתוצאות קונדישנינג כן עשו כמה טסטים כזה עשו טוטל ועשו עוד איזה כמה דברים לראות שיפור אצל איזה קבוצה יהיה יותר שיפור ואני כמעט בטוח שהקבוצה שמחלקת כן שבוע ככה שבוע ככה היא תשתפר יותר הם כנראה שיש שם מלא בייס, אז כן הם כנראה שהם הולכים להתלהב מזה קצת יותר אז להשקיע בזה קצת יותר אבל באמת יש בזה איזה קטע שאנחנו מתמקדים עכשיו לאן זה, לאן אני מביא את זה? בקרוספיט, כשאנחנו מדברים על קרוספיט, הפרוגרמינג של קרוספיט, איך האימונים בנויים? ישנו ימים כבדים שבהם אנחנו אמורים לבוא למועדון ולעשות משהו כבד, סקוואטים כבדים, כן, או סנאצ'ים כבדים, ישנו ימים של כל מיני שילובים כאלה מונוסטרקציה וגימנסיקס, וישנו ימים של סקיל, ויהיו לנו ימים של קונדישנינג ארוך, ויהיו לנו ימים של קונדישנינג קצר, וזה כאילו רץ כזה, כן? אנחנו לא נפגוש הרבה ב... פרוגרינג של crossfit.com, תיכנסו עכשיו, אנחנו לא נפגוש אימונים שבהם אנחנו מגיעים, עושים עבודת כוח, ואז שופכים מנוע באיזה, בעוד איזה אימון. <coughs> אנחנו נראה את, את ההפרדה הזאת. אז מה שוואט סיינס עושים, הם מנסים לראות את ההפרדה הזאת משבוע לשבוע, אבל קרוסטית מאז ומתמיד עושה את ההפרדה הזאת מאימון לאימון. זאת אומרת, קרוסטית לא היה משלב בין כוח לעבודה לקטית. לעבודה, לעבודה עצימה, לעבודה אירופית ביחד באותו הסשן, אלא תמיד אומר, טוב, יש לך יום אחד של כוח, יש לך יום אחד של עבודה כזאת, יש לך יום אחד של עבודה כזאת, יש לך יום אחד מנוחה, וזה מוביל אותי לזה ש... מה אנחנו רואים היום? אנחנו רואים היום הרבה תוכניות עם מלא חלקים, מלא הכל כאילו מנותק, אנחנו עושים ג'ימסטיקס וזה, וזה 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 והכל מלא מלא חלקים, ומנסים באמת לשלב הכל בתוך... להכניס הכל מושלם בתוך, בתוך האימונים ואני גם נופל בזה, כן, אני אומר את זה כמו שזה, אני גם נופל בזה, כי, כי ככה התרגלתי לתכנן אימונים, אל, ה, לא יודע, אל הדברים שלמדתי. יצא לי ללכת גם קצת אחורה לאימונים של אופקס של ג'יינס פיזגרל, של אופי OPT, יש לי, שמרתי מ-2008, יש לי, כאילו מצאתי מ-2008 את האימונים שלהם, ואז אני ראיתי שהוא גם היה עושה משהו דומה. אופקס וג'יימס פיזגרל תמיד היו יותר בכיוון של כזה... יותר מדע, כן, לעשות הכל קצת יותר חכם, אז, אבל גם אצלם היה, היה נשמע לאיזשהו סדר כזה של, רגע, יש לך ימים שבהם מבחינת עבודת כוח, כל פעם שאתה עושה זה עבודת כוח. אתה תתחיל, זה אפילו פתוח פה אצלי, אני, אני אתן לכם דוגמה, סתם, אחד מהאימונים זה back squat בתחילת האימון, אחרי זה יש קצת power clean, ואז יש שלושה סטים של 15 קטל בסווינגס כבדים ואז יש גלוטהם רייז כאילו זה כזה זה קצת כן זה האימון כאילו נכון יש פה הרבה יותר תנועות מה שאנחנו נפגוש בקרוספיט קלאסי שזה פשוט אם זה היה קרוספיט קלאסי זה היה כאילו בקסקוד, Done. זהו זה כל מה שאתה עושה היום פה יש יותר חלקים יש פה גם סקווטים יש פה גם קלינים יש פה גם בסווינגס יש פה זאת אומרת יש פה עוד תנועות אבל אם אני אסתכל על זה כמודליטי זה יום כבד זה יום כבד, נכון יש בעוד חלקים אבל זה וייטליפטינג, זה, זה W, זה יום, זה heavy day, done ואז הוא מסתכל יום אחרי זה, יש להם באותו opt ג'ימנסטיקס, עכשיו נכון שבקרוסטר אנחנו נראה עכשיו אימון כמו שהיה לא מזמן ב.קום, איך האימון היה נראה, האימון היה for time, תתתתת, 90 ברפיס to target, ברפיס זה תנועת ג'ימנסטיקס אגב כי זה משקל גוף, כי זה כזה תנועת משקל גוף ולא משהו שהוא מחזורי ארבעים וחמש בר מסלאפס, פור טיים, זה האימון. מה אנחנו יכולים לראות אצל אופקס באותם הזמנים? גם אימון ג'ימנסטיקס כולו משקל גוף ותנועות כזה משקל גוף, למרות שפה הוא קצת הוסיף, אבל אנחנו רואים עבודת סקילר רינג מסלאפס, אחרי זה יש לנו אמום של רינג מסלאפס, דקה מנוחה, טבעטה של בוק ג'אמפ אוברס, דקה מנוחה, 12 דקות של קואליטי אמבראפס של שלוש, אנברוקן דפיסיס טריקנס ופושאפס, לתוך 30 מטר של דמבל סוט קייס קרי כאילו תעלה חמש 15 מטר יד אחת 15 מטר יד שנייה אז בגדול עם הסחיבה הזאת פה כן הם הוסיפו אותה כדי כאילו צריך לשים את הכתפיים במקום וכו' ולייצר פה איזשהו, איזשהו קונדישנינג, אבל נכון שזה אמון רגוע, הרבה יותר רגוע כן ו אבל זה עדיין ג'ימנסטיק זה כאילו עדיין יש פה את, את הסגמנטציה הזאת של היום אתה תבוא ואתה תעשה משהו אבל מחר אתה תבוא ואתה תשקיע את הזמן בללמוד תנועות ואז תבוא ותעשה אימון קשה, כמו, כמו, כמו בקרוסלי סתם מייס איזשהו קונדישנינג ו, וזהו ביום אחר. אני, אני חושב ש... אני חושב שזה העתיד, כאילו אני רואה את זה אצל החבר'ה שאני... החודש אני חייב לעשות את זה יותר ויותר, כאילו ככל שפתאום ראיתי שאם אצל מישהו הדברים לא זזים אז מה, ש, מה שהייתי עושה זה פשוט מתחיל לייצר ימים שבהם כל מה שאנחנו עושים זה מתמקדים בעבודת כוח, אנחנו לא, אני לא אכניס אותך למקומות לאקטיים כאלה כי אנחנו יודעים שדווקא העבודה העצימה הזאת, כל, כל המטאבוליטים, כל הפסולת שאנחנו צוברים בעבודה שהיא עצימה, לא משנה באיזה עצימות, כן? אבל שזה מרגיש עצים יותר, שזה יותר מאיזה זון 2, שזה יותר משהו באמת רגוע וצ'יל, אנחנו צוברים שם מטאבוליטים שאחרי זה אנחנו צריכים לפנות אותם, ואז זה לא מפנה משאבים בשביל להשתקם, בשביל להתחזק, אז התחלתי פשוט לסדר את הימים קצת אחרת. כבר זה כוח, היום זה כוח. נכון שיהיו ימים שמשלבים את זה כי בסוף אנחנו עושים קרוספיט, אבל כן קצת יותר להיצמד ל... אם אני צריך להתחזק, אני צריך שיהיו לי ימים בשבוע שכל מה שאני עושה זה כוח. אני בא ואני לא שופך מנוע אחרי זה. אני לא רץ, אני לא קופץ, אני לא, לא עושה איזה מתקון בסוף. אני מסיים את העבודת כוח שלי, מגיע את הדברים שלי, הולך הביתה, נח ומגיע יום למחרת, ואם התוכנית גם בנויה ומסודרת היטב, אז כנראה שיום למחרת זה גם יהיה יום שבו אני לא הולך לצבור יותר מדי עייפות שלא תיתן לי להשתקם מאימון כוח, כן? כזה. ככה, אחד, כאילו אחד, אי, זה כבר איזה חמש, לא יודע כבר כמה נקודות זרקתי, אבל לפי דעתי גם נפשית זה קל. אני, אני רואה חבר'ה שנהנים מהאימונים האלה הרבה יותר. זאת אומרת, הם מגיעים לאימון, הם רואים את האימון, הם רואים שהם לא צריכים לסבול בו, שאין להם איזה משהו שמנטלית הולך כזה לגמור את הקיאוס קוואטינג, זה גם קשה מנטלית. אבל זה שאתה יודע שהיום אתה בא ואתה פשוט עושה את עבודת כוח שלך אתה לא צריך, אתה לא הולך עכשיו לשפוך מנה עוד בסוף העימון ואתה הולך ואז אתה יודע שמחר אתה מגיע ואתה יודע שכל מה שאתה הולך לעשות זה הרבה עבודת קונדישיינינג, זה אולי קצת סקיל בהתחלה זה קל יותר כי אחרי זה יבוא שוב פעם ליום שהוא כוח, כי עבודת כוח ו, וגם, אז אני חושב שגם מנטלי זה מסתדר כמובן שאנחנו צריכים, צריכים לשלב אבל איך, איך שאני רואה את זה היום אם מישהו צריך להשתפר בעבודת כוח צריך את היומיים, את היומיים בשבוע, שזה כל מה שעושה. אם הוא טוען סך הכל ארבע, יומיים בשבוע זה מה שעושה. יום אחד בשבוע שיש לנו חלק של נגיד סקיל ואיזושהי עבודת מערכות הפקת אנרגיה, תלוי באיפה הוא נמצא, תלוי מה אנחנו רוצים לעשות שם, אז זה יכול להיות חצי וחצי, כי זה מסתדר טוב, כן? סקיל יכול להיות אה, לא מסובך מדי, לא, לא קשה מדי, ואז אנחנו יכולים לצבור אה, עבודת, עבודת מערכות הפקת אנרגיה שהיא איכותית, ואז יום אחד, שבו אתה קצת משלב מהכל, זאת אומרת, כן, אנחנו חייבים גם להיחשף לזה, אנחנו חייבים גם להיחשף להיכנס למטקון, ואז הוא יסיים את המטקון, לעשות איזה שהיא עבודה כבדה, ואז אולי להמשיך לאיזושהי עבודת קונדישנינג לא מסובכת, וכו' וכו' וכו'. למה אני חושב שעדיף להימנע מכל ה... לא, עדיף. למה אני חושב שקרוספיטרים לא יודעים לעשות אימונים רגועים, אימונים, אימונים שהם אמורים לשקם אותם, כן? אימוני שיקום כאלה. כי אנחנו מתרגלים לעצימות, אנחנו משתעממים מקצב שהוא רגוע, זאת אומרת כדי שהאימון באמת יהיה שיקומי והוא לא יפגע בהתאוששות שלנו מהעבודה שעשינו נגיד אתמול, או אפילו היום, כן, אם אני עכשיו אסיים למה שזה קול cool דאון כזה עשר דקות, רגוע, צ'יל, על אופניים. אנחנו משתעממים מזה, כי אנחנו רגילים לגיוון הזה, לעבודה, לעבודה שהיא עצימה, משתעממים ממה אנחנו עושים, אנחנו נתחיל להעלות את הקצב, לא לרמה שאנחנו ממש, כאילו, פרנד, אנחנו מעלים אותו קצת. עושים את הארץ קבוצה קצת יותר מהר, חותרים טיפה יותר מהר מסיבוב לסיבוב, קצת מגבירים את זה, וזה מספיק, זה מספיק בשביל לפגוע בהתאוששות, כן? זה מספיק בשביל לפגוע בהתאוששות, באית, אה, מה שכן, אם, אם צריך הייתי אולי מלמד את המתאמנים, תקשיב, ככה זה צריך להרגיש, זה צריך להיות ממש קל כל הזמן, אם זה לא קל, אם אתה קצת נרגיש, זה מתחיל לשרוף, זה פה ושם, זה לא הכיוון, אתה, אתה סתם לא תתקדם, בוא נעיף את האמון הזה משם. אז ככה, אלה הדברים, אני חושב שאיפה שהעתיד של פרוגרמינג הוא יהיה יותר סביב מתודולוגיה של קרוספיט, כמובן עם עדכונים כאלה, עם מדע של היום, עם קצת יותר רולייסט. אני רוצה להגיד שכל, כי זה לא שהפרוגרמינג הזה הוא טיפש דווקא, הוא עושה עבודה טובה, הוא עושה עבודה מעולה במיוחד לאוכלוסייה כללית כאן, אבל, אבל כן אנחנו נראה פחות ופחות כזה מלא מלא חלקים. גם ג'ימנסטיקס, גם ווייטליפטינג, גם קונדישינינג, גם אנג'ן בסוף, גם אקססורי את הדברים האלה, התוכניות האלה, אני לא אומר שהן הולכות להיכחד, לא, אנשים ימשיכו, אנשים אוהבים את התחושה שהם עשו מלא אני פשוט, אנחנו פשוט נראה חבר'ה שעושים את התוכניות הכביכול פשוטות יותר, קצת יותר ממוקדות, קצת יותר קרוספיט עדיין חכמות שיודעות לעשות את החלוקה הזאת מתי אנחנו עושים עובדים רק על כוח, מתי אנחנו נותנים בראש ועושים איזה... קונדישנינג שהוא קל, קשה, אינטרוולים, כי הם ריכוז מלא בדבר החשוב ואנחנו נראה שהם, אלה משם אנחנו נראה הרבה ספורטאים כזה שהם צריכים להשתפר, לדבר רק לכל המקומות כאילו זו דעתי, כן זו דעתי אני אקח, זה יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שזה לא נכון אבל לגמרי אני רואה שאני משתמש בזה, אני רואה שאני הרבה פעמים חוזר לזה שאני קצת מגזים לסבך דברים עם חלקים כן, יש מקומות לזה, כן, אם מישהו, אם אנחנו יודעים שהחולשה של מישהו זה סקילים וכוח, אז כנראה שכן, יהיו לו חלקים, הוא הולך לעשות באימון כזה, הרבה חלקים הוא הולך לעבוד פוקסט לג'ימנסטיקס, פוקסט לסקילים, ובנוסף הרבה עבודת כוח, שיכול להיות שגם חלק ממנה זה, זה מה שמגביל אותו באותם הסקילים, כן, אבל אם מישהו הוא צריך להיות, הוא יחסית מאוזן, ואנחנו פשוט צריכים לדחוף את הביצועים שלו, חלוקה כזאת של יום אחד שאתה בא ואתה עושה משהו כבד, יום אחר אולי אתה עושה ג'ימנסטיקס או קצת עבודה שהמוח שלו פשוט יחשוב, יחשוב יחד עם איזושהי עבודת קונדישנינג, יום אחרי זה יכול להיות שאנחנו עושים איזשהו שילוב של עבודת כוח וקונדישנינג, אבל עדיף שהדברים שהם עיקריים, שנגיד רוצה להשתפר, ויכול להיות שאתה מאוד טוב בדדליפל ופחות טוב בבקסקוט, אז עדיף של לשים את הבקסקוט ביום הזה שאתה עושה בו רק עבודת כוח, כן? כי, כי אנחנו יכולים להתמקד בו, גם זה לא אומר ע אתה עכשיו מתמקד בכוח לאורך 12 שבועות או כל השבוע אתה כמו שהם עושים בוואט סיינס השבוע אתה עושה רק עבודת כוח גם זה רק יום אחד או שתיים כאלה בשבוע שזה מה שאתה עושה השיפור יהיה טוב יותר אנחנו נראה שיפור לאורך זמן אנחנו נראה שאנשים מתקדמים וזהו אני חושב שזה ככה אלה כמה כמה מילים שלי על אחד אל תוסיפו ימים שתיים אל תוסיפו ימים סתם ככה לתוכנית האימונים זה עובד, הוא צריך לתקן את מה שעובד. שתיים, תראו שאפשר לעשות איזושהי סגמנטציה חכמה יותר באימונים ודווקא כן ללכת ל-Level 1, גייד הזה עם הפרוגרמינג של איך עושים את זה וקצת להסתכל עליו ולראות מה אפשר לקחת ממנו כי גרג לסטמן לא סתם כזה המציא את זה, כן? הוא לא סתם החליט שככה זה עובד Um, כנראה כי באמת שזה כי, כי זה עובד כן רק צריך uh, אולי לזקק את זה ולהתאים את זה לכזה לגישה של כל אחד ואיך כל אחד יעשה את זה יכול להיות שלרשום עכשיו חמש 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 זה לא מי שאתם ואתם מעדיפים לכתוב טמפו ולחשוב על תוכניות כוח קצת יותר חכמות ואולי קצת יותר פרוגרשנים um, אבל זהו אבל כן לא, לא לשכוח שקרוספיט בסוף הוא קונסליבטית פונקציאל מובמנט פרונט היי אינטנסיטי ומי שרוצה טוב בקרוספיט צריך לעשות איזושהי גרסה של הדבר הזה עם דגש על חולשות או דברים שיכולים להגביל אותו וזהו מה עוד מה עוד מה עוד אה זהו התחלתי עם החבר'ה אתגר צו כושר שזה, שזה תוכנית לחבר'ה שהם לא מתאמנים כי אין לא קרוספיטרים ולא כלום תוכנית למילואימניקים גברים נשים גדול רובם כולם שם בואו, אחזור ראשון כולם גברים אבל מילואימניקים שהם כרגע לא מתאמנים והם צריכים להיכנס כושר ואנחנו הולכים לבנות שם לאורך שמונה שבועות כושר טקטי כן ממצב שאנחנו הולכים למצב שאנחנו רצים והולכים עם תיקי משקל ועושים מתח ועושים פוש אאפס ופול אאפס וזה בנוי, זו תוכנית נראה לי יחידה שהיא בנויה סביב הרגלים של להתאמן ולזוז ולא בנויה סביב איזה רעיון מטורף או איזה איך להשתפר ב5K איך אתה יוצר הרגלים שמשפרים אותך, כן, את הזהות ואת ההרגלים בשביל להיות טוב ב-5K. זו התוכנית, והתחלנו עם מחזור ראשון, אנחנו עכשיו ממש ביום השלישי של התוכנית, eh, בינתיים התגובות הן טובות, חבר'ה מתאמנים, אנשים לא רצו עד השנים, <laughs> ופתאום אני מציע אותם לאיזושהי ריצה כזו או אחרת, זה די די מגניב לראות את זה, eh, ויאללה, אם זה יהיה מוצלח, נמשיך לרוץ עם עוד מחזורים, עם עוד זה. זהו, זה הכל מה שהיה לי לספר בפודקאסט הזה. ביי.